שלום וברכה. אתם יודעים, אחד הדברים שברוך השם עוברים אחרי חתונה, חתונה דבר שמח, כולנו מחכים, כולנו מצפים, כולנו מייחלים ומתפללים. ההורים שלנו מיום שנולדנו מתפללים שבעזרת השם נזכה להקים בית בצורה הטובה ביותר. אבל יש דבר שכדאי לשים עליו את הדעת. כל חתן צעיר כמעט מגיע מעולם, אתה יודע, מעולם הרווקות. אין מי יאמר לו מה תעשה, אין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מה שבא לו. פתאום הוא נכנס למסגרת הנישואים. איפה היית? מתי אתה חוזר? לאן אתה הולך? כל מיני דברים כאלו ואחרים. ויש דבר שהרבה מאוד חתנים צעירים עוברים אותו בחיי הנישואים שלהם, מתחילת חיי הנישואים יותר נכון, נקרא משבר החופש. הוא מגיע מעולם של רווקות, כמו שאמרנו, הולך, בא וכולי, אין יותר מדי פלטפורמה שככה אופפת עליו ביום יום או אוכפת את צעדיו. פתאום אשתו שואלת, תגיד איציק, לאן אתה הולך? איציק, מתי אתה חוזר? וכן על זה הדרך. צריך לדעת כלל, הרבה פעמים חתנים צעירים מתבוננים על הדבר הזה כנושא של סקרנות. היא מסקרן אותה, היא חופרת לי, איפה הייתי, מתי, כמה ולמה? לא. השאלות הללו של האישה הקלה הצעירה שרוצה לעשות את החיים הטובים ביותר לצד בעלה, השאלות הללו מגיעות ממקום של שיתוף. היא רוצה לבוא ולהשתתף, לדעת להיות חלק מהסדר יום שלו, זה נעים, זה מחבר אותה אליו, זה לא סקרנות, אלא התחברות. לכן הרבה פעמים שאדם מתחתן, צריך לתת על זה את הדעת, זה לא להיבהל ולא להילחץ, וכל מיני דברים כאלו, צריך להתרגל למסגרת הניסויים של שיתוף פעולה. לבוא, להתעניין, לדבר, לספר. לפעמים בעל יוצא לעבודה, מספר שעות, איך היה? בסדר. מה קורה? בסדר. 8 שעות היית בחוץ, היא רוצה קצת יותר מבסדר, שחור, לבן, כן או לא, אלא קצת מעבר. לא בגלל שכל כך היא באה להיות כמו איזה שוטר של לדעת כל דבר, לא. אלא ממקום שהמידע הזה הוא מחבר. וזה אחד ההבדלים גם בין גברים לנשים, שהגבר רואה בדיבור כדבר אינפורמטיבי, העברת אינפורמציה. אבל אצל האישה זה יותר ממקום של חיבור ושיתוף. לכן אחד המשברים שחתנים צעירים עוברים כמו שציינתי, זה משבר החופש. לבוא, לדעת, לשתף, הוא לא היה רגיל. פעם הוא היה אומר לחברים, אני מגיע ב-10:30, גם הוא הגיע ב-11, אמרו לו תודה רבה, יישר כוח, חזק וברוך, שאיחר רק בחצי שעה. היום, נתקשרת אליו כבר ב-20:11, נו איציק, אמרת ש-10:30 אתה מגיע. לא להתעצבן, לא להילחץ ולא להיבהל. תדע שהתא הזוגי שעכשיו החתן והכלה נכנסו אליו, הוא מאוד מאוד ממלא את הנפש, הוא מאוד מאוד מוסיף. לכן הדברים הללו של שיתוף, של העברת הדברים ביחד, והליווי היומיומי ביחד, הוא דבר שמאוד מאוד מעבה ומחזק את התא הזוגי שלנו. לכן לא צריך לבוא ולחשוב, מה היא שואלת, מה היא חופרת, אמרתי לך כבר וכולי, לא. הדברים הללו, יש גם מכתב מאוד מעניין שכתב אותו מרן החזון איש זצ"ל, לפני בערך כ-70-80 שנה, הדרכה מפורטת ומדהימה, פרקטית ביותר, בנושא הזה של זוגות צעירים. ושם הוא כותב את אחד היסודות הגדולים ביותר בבית היהודי. הוא כותב שם להודיע שהוא יוצא לאן הוא הולך, ושהוא חוזר איפה הוא היה ואיך היה. עוד פעם, לא מצד המחס והמעם שבדבר, אלא מצד השיתוף. תתחבר. בחור רווק, גרגיל לחיי רווקות, הולך, בא, חוזר, אין יותר מדי שאלות, לא צריך לתת דין וחשבון. אבל פה בבית הזוגי יש אישה שמחכה, יש אישה שרוצה לדעת מה קורה, בצורה נעימה, בצורה טובה, לכן לפחות מן הראוי לכל הפחות, גם קבענו 10:30 שמגיעים הביתה, ובסוף נקלענו לאיזה שיחה, לאיזה פקק, לאיזה קנייה של איזה דבר דחוף שהיינו צריכים אותו מזדמן עכשיו, אפשר לכל הפחות להרים טלפון, מירי מה העניינים, מה שלומך, אני ברשותך מאחר בכך וכך זמן, זה גורם לה הרגשה מאוד נעימה, יודעת שאכפת לו, ולא יצא, יש כאלו יוצאים מהבית, שלום על ישראל. אחד הנקודות שכותב אותה מחזוני, זה הנקודה הזאת, לשתף בהוויה היומיומית, בסדר היומיומי, יש כאלו לפעמים קצת חבר'ה יבשים איך שקוראים לזה, איך בעבודה? בסדר. לא, תבוא תספר, ראיתי את רמי, הלכתי, באתי, את שומעת, זוכרת, עוד שדיברתי לך אתמול, הרגיש לא טוב, היום הרגיש יותר טוב וכולי. לנו זה נראים דברים שטחיים ומינורים, אבל לנשותינו העיקרות, אלו דברים שמאוד מאוד חשובים בשיתוף, בהעברת המסרים, ביחד עם הרגישה שהוא חווה איתה את היום-יום, ולא מ-8 עד 4 הוא סוג של רווק, 4:30 מגיע הביתה, פתאום נשוי על ידי זה שהוא עושה את כל המטלות הביתיות.
זה לא טייטל של רווק ונשוי. זה אחד המשברים שהרבה פעמים רווקים עוברים, והראש, לא רק מבחינת ההלכה שמתחתנים ואנחנו זוג נשוי, אלא יש גם שינוי בתפיסה בראש. לא להיות סוג של נשוי רווק. זאת אומרת, הוא נשוי, על פי ההלכה, על פי החוק, הכל בסדר, אבל תפיסת הראש שלו הרבה פעמים היא כן שהוא רווק. הולך, בא, חוזר, קובע עם חברים, בלי שהוא שואל, תרים טלפון לאשתך. אני רוצה השבת להגיד להורים שלי שנבוא, זה בסדר, זה מקובל עלייך. אני חשבתי אולי שבת הבאה להזמין את ההורים שלי, זה בסדר, זה מקובל עלייך, זה מתאים לך. יש כאלה לפעמים מתוך הלב הרחב, אמא, השבת תבוא אלינו. היא שומעת את זה, זה נהיה כמו פצצה, לא כי לחז ושלום לא אוהבת את ההורים. אישה לא תמיד בנויה להפתעות כאלו, אתה רוצה לבוא ולהריח, אירוח אצל האישה הוא דבר הרבה יותר נרחב, הרבה יותר ממוסד, הרבה יותר מורכב, מאשר לפעמים אצל הבעלים העיקרים. לא כי היא עושה את זה מורכב, כי היא שמה לב לפרטים שלפעמים אנחנו, ציבור הבעלים והגברים, איננו שמים על זה את הדעת. בכל המישורים, מהרובדים של בישול, ניקיון, סדר, אסתטיקה, וכמובן, האירוח שלה בשבת או בחג, הוא סוג של חלון הראווה שלה. כל ההתנהלות, כל הדברים, לכן מן הראוי לכל הפחות לבוא ולהודיע לאישה, אפשר להזמין אותם לחג או לשבת, או ההורים שלי אמרו שהם היום פה באזור, בעיר שלנו עושים קניות באחד מרשתות השיווק. מה את אומרת? אולי שאחרי הקניות יבואו אלינו קצת, יהיו עם הנכדים, לשתף, לבוא ולדבר. אלו דברים שרווק לא שם עליהם את הדעת. הוא רגיל מעולם הבחרות, מעולם הרווקות, לא יותר מדי כללים, בא לו, הולך, חוזר, ספונטניות, זה שם המשחק. במסגרת הנישואים, הרבה פעמים עוברים את משבר החופש. אבל צריך לדעת, לעבור אותו בצורה שמחה, בצורה טובה. יש הרבה מאוד חברים שלו אולי בישיבה, שהיו מצפים להרים טלפון לנשותיהם ולהגיד להם אני מאחר או כך או אחרת. לכן, שאנחנו בעזרת השם נכנסים בצורה הזאת, ואחרי שברוך השם מתחתנים ומקימים בית, לתת את הדעת בכובד ראש, שיש אישה שמחכה, שיש אישה שמצפה לטלפון, לשיתוף, להעברת מסרים ביחד. כל הדברים הללו מאוד מאוד מחברים. הם לא רק אינפורמציה שמועברת מאדם לאדם, אלא הם סוג של חיבור הקשר, סוג של עיבוי הקשר. כך מתחזקים ובונים את הבית היהודי, כך בונים את הבית הזוגי, על ידי כמה שיותר ריבוי שיחה. כמו שהזכרתי מקודם, באותו מכתב של החזון איש, הוא כותב שם שאחד הדברים החשובים זה להראות אהבה. איך מראים אהבה? על ידי ריבוי שיחה וריצוי. כך הוא כותב שם, להרבות שיחה, לדבר, להתחבר, כך אנחנו גם מראים אהבה. אגב, יש עוד פן לדברים שגם כותב אותם החזון איש, מה זה להראות אהבה? הסבירו על חכמנו במכתב שלו דבר מאוד מעניין. מה זה להראות אהבה? לשים שלט, אני אוהב את אשתי וזהו, זה לא בעיה, אבל ודאי שזה לא ממצא את הכל. אלא להראות אהבה זה לפעמים להגיע לצומת מסוימת. זה כקבלת החלטה כזאת או אחרת, ובא לי מאוד לעשות משהו מסוים. הבא לי הזה מאוד מאוד תופס אותנו כל החיים, מתחשק, אני רוצה כל מיני הגדרות ספונטניות למיניהם שכבודה מקומה מונח, אבל לנשתנו לפעמים זה לא מתאים, זה לא מסתדר, ואני אוטומטית בא ואומר, את יודעת מירי, את האמת, רציתי אתמול ללכת לחתונה של החבר, אבל ראיתי שאת צריכה יותר את העזרה בבית. ראיתי שבכלל לא שוחחנו השבוע, אמרתי, אם אני יוצא הערב, מתי אני אראה אותך? רק בשבת, אני אשאר בבית, אנחנו יושבים ומדברים. הוא מראה בזה אהבה. הוא אומרת לו, וואו, דודי, איזה יופי, כל הכבוד, תודה רבה שנשארת, אפילו לא ביקשתי. כן, ככה, כך מראים אהבה. דוגמה, יום שני, החליטו שנוסעים להורים שלו לשבת. יום רביעי, הוא רואה שהיא קצת לא מרגישה טוב, ככה חלשה, מאוד מאוד קשה לה. אומרים טלפון לאמא שלו בחשאי ואומר לה, אמא, את יודעת, השבת אנחנו לא מגיעים. למה? לא משנה, מירי מאוד רוצה לבוא, אבל אני החלטתי שהשבת צריך לנוח, להפיל את זה עליו, לא על אשתו. היא אומרת לו, יום חמישי, נו, בוא נארגן דברים. אומר לה, לא, אני ידעתי לאמא שלי שאנחנו נשארים השבת בבית, אני רואה שאת חלשה, קשה לך, עכשיו טלטול של הדרך, הנסיעות, אני עזבי, עזבי. פעם אחרת, בעזרת השם, חיים טובים ולשלום, ההורים עוד יחכו לנו, הכל יהיה בסדר. זה להראות אהבה, היא רואה כמה הוא דואג, אפילו שהיא לא אמרה לו. היא באה ומתחברת אליו ואומרת, או, זאת באמת נראית אהבה אמיתית, אכפת לו מהמסירות כלפי, אכפת לו מהמצב הכללי שלי. זה זוג שבוודאי ילך ויצמח ויפרח, וממשבר החופש הזה שרווק עובר בהתחלה, הוא יכול לעלות ולצמוח ולפרוח בצורה הטובה ביותר. נאחל לכל הצופים והצופות היקרים והיקרות, בריאות איתנה, זוגיות טובה ובניין עדי עד בעזרת השם.